אני חושב שזה מדהים לראות את האנשים על כל הרבדים, את המזכירות ואת הטכנאים ודורות של מתמחים ומתמחות שבבית החולים את חלקם אפילו לא זוכרים, אבל הם עשו התמחות מלאה אצלנו והם מתפקדים ומתפקדות כרדיולוגים בכירים בכל מוסדות הבריאות בארץ. תענוג בלתי רגיל לראות. אתם יודעים שאחת האהבות הגדולות שלי היא הוראה, ואני מאוד אהבתי את הקשר הזה עם המתמחים, כפי שאהבתי את הקשר עם הסטודנטים. וזה רגע יוצא מן הכלל לראות גם את הנהלת בית החולים, ואת הרופאים, ואת החברים, ואת המשפחה, בייחוד על רקע הסיפור הנוסף שיש לי, כי כל דבר שאני עושה, אני עושה בגדול. כמו שאמר לי דוקטור אלעד שיף, מה אתה רוצה? אתה עברת לפני 3 חודשים ריסטארט אלים, שזה הגדרה יוצאת מן הכלל, ואמרתי לו, מה פתאום? זה לא אלים בכלל. אתה עברת פעם הנשמה מפה לפה מדוקטור ציקונובה? יש עוד מישהו שעשה את זה יותר בגדול? אין דברים כאלה. וזה מזכיר לי שהלהקה הזאת הצוענית שמאוד מצא חן בעיניי ושמעתי גם בעיני אחרים פה, תרשי לי אחרי הנאומים להזמין אותך לריקוד צועני. היא הכניסה את הטובוס במכה ראשונה, זה אחרי שפרופסור נתיב... הכל מסיפורים, מה? כמו שכבר נאמר, זה באמת מפתיע שאני בחרתי ב-1973 להתמחות ברנטגן. אני זוכר את הרגע של ההחלטה, כאשר כבר היה לי מקום התמחות בפדיאטריה בסורוקה, אצל גברת דוקטור וילהלמינה כהן, וראיתי את עתידי כרופא ילדים. אבל במסגרת הסטאז' עשיתי חודש בחירה ברנטגן על פי המלצה של פנימאי דגול מאוד בשם פרופסור מיק אלקן, אולי אנשים מכירים את השם הזה, שאמר לי, לך לחודש רנטגן. רנטגן זה מקצוע העתיד. עכשיו, להגיד דבר כזה ב-73, רנטגן זה מקצוע העתיד, זה גובל בבדיחה. באתי למחלקה שהכל שם היה בחושך, כמו שהוא אמר, הפיתוח הוא על ידי פיתוח רטוב, פיקסר, דיבלופר. אבל היה שם מנהל מחלקה בשם פרופסור מנחם הירש, ואחרי איזה שבועיים שהייתי שם, ראיתי, אז קראו לזה, והכל הולך לפי ההיסטוריה, קראו לזה פלטן ויזיט. היו עושים ביקורי רנטגן, הפלטות זה הצילומים. דרך אגב, היום קוראים לזה ישיבות רנטגן, זה גם כן שם שימות מן העולם. מת רנטגן. יש היום דימות, יש אימג'ינג, יש MRI, יש אולטרסאונד. רנטגן זה חלק קטן מאוד מעולם האימג'ינג. ישיבת רנטגן שלמה עם מחלקה פנימית, פרופסור קנן ואחרים בסורוקה, ושואלים מה רואים פה, מה רואים שם, מה שם, פרופסור הירש מסביר בכל, ואחרי שנגמרת הישיבה, פרופסור קנן ודוקטור אלקן יוצאים עם שובל של מתמחים אחריהם ועוד רופאים מומחים מהפלטן ויזיט, ואז שניהם חוזרים ואומרים, סליחה פרופסור הירש, אנחנו לא זוכרים את משה כהן אמרת שאפשר לשחרר הביתה או להשאיר אותו באשפוז. המשפט הזה אמר לי, רגע, הפרופסורים הבכירים האלה ברפואה פנימית שואלים על החלטה קלינית דרסטית אם לשחרר חולה את הרנטגנולוג שמסתכל בפלטות. זה פתח לי את העיניים, וזה גרם לי בסופו של דבר להתמחות ברנטגן, והייתה לי הזכות הגדולה לראות את הרנטגן מתקדם שלב אחרי שלב. היום אני יושב עם הסטודנטים ואני מסביר להם על CT ו-MRI, ואצלם זה כל כך obvious, כי הם נולדו לתוך זה. זה כאילו דבר שהוא קיים, שהיה מתמיד. זה כמו שאתה נוסע היום במרצדס, ואתה אין לך מושג שפעם נסעו בפיאט 500 בשנת 60, ובכלל היה צווישינג גז ולא היה הגה כוח. אותו דבר.
אפרופו. רגע מכונן נוסף שאני זוכר. אני זוכר את עצמי יושב ביוהנסבורג בבית החולים הכללי, ג'והנסבורג ג'נרל הוספיטל, מול מסך עם עוד מספר רדיולוגים, והמסך הוא של הסקנר הראשון שאי פעם היה בעולם, EMI, ה-CAT סקנר הראשון. כל תמונה לקח לה לעלות על המסך 5 דקות. הנבדק שכב בתוך חור מאוד צר עם שקית של מים על הראש. אתם יודעים את זה, סלימה? 5 דקות תמונה. והנבדק הזה, אני זוכר אותו כמו היום, הוא היה נבדק שחור שבא אחרי שפיתח המיפרזיס, ולא ידעו על איזה רקע, כי לא ידעו אם הוא נחבל או לא נחבל, ומה יש לו. והנה עולה תמונה, ולראשונה אי פעם אני רואה על המסך אקיוט סבדורה להמטומה, לבנה בוהקת, עוטפת את המוח, דמם תת-קשייתי, אקוטי חריף, revelation, התגלות. בשביל להבחן סבדורה להמטומה, אתם יודעים מה היינו צריכים עד אותו יום לעשות? היה לנו מכשיר כמו של טייסים, מתוחכם ביותר, בשביל לקשור את הפציינט ולסובב אותו אחרי שאנחנו מזריקים ב-LP, בלמבר פנקשר, 100 cc של אוויר לתוך תעלת השדרה. הנה, חנה זוכרת, הן עושות עם הן עוד זוכרות 100 cc עינוי, אינקוויזיציה, גם לפציינט וגם לרופא, משהו נורא ביום. למה היינו מזריקים אוויר בשביל להבחן סבדורה להמטומה? סטייה של חברי המוח. כי זה עולה למעלה, האוויר עולה למעלה. הוא נכנס פנימה ועוטף את המוח, נכנס לחדרים ועוטף את המוח, ואז אפשר לראות אם יש מס אפקט, איזשהו לחץ, האם יש גידול, הכל בעקיפין, הכל לא ישיר, הכל מסובך, הכל טראומטי, הכל פולשני. CT, תמונה אחת, מה שהיה אז 5 דקות, היום זה 0.5 של שנייה לבדיקה שלמה. כך שהייתה זכות גדולה לראות את ההתקדמות של הרדיולוגיה, הנאה עצומה, להכניס פנימה בדיקות חדשות, כמו שהזכרתם פה, תקצר היריעה, וזה לא הרצאה שאני נותן פה ארוכה, אבל צנתור לב וירטואלי, או קולונוסקופיה וירטואלית, אלה דברים מדהימים, שבבית חולים בני ציון במכון מר, נעשו לראשונה במדינת ישראל. יש עוד מספר בדיקות שאנחנו הכנסנו, אלה חלק מהבדיקות שאנחנו הכנסנו, ופיתחנו אותן ופרסמנו אותן, והיינו חלוצים בתחום הזה. במחלקת הרנטגן הכנסנו בזכותו של דוקטור וולפסון, רדיולוגיה פולשנית שעושה דברים מדהימים, שבחלקה נטלה את הבכורה מהכירורגים, למשל כירורגים וסקולריים בוכים על זה שהם נשארים כמעט לגמרי ללא עבודה בגלל הרדיולוגיה הפולשנית, הם גם מברכים על זה. יחידת האולטרסאונד שלנו, כפי שכולם יודעים, יחידה שהוקמה מכלום, לא היה שום דבר. אני לא אפרט את הכל, אבל אני חייב להזכיר גם את פרופסור נתיב, שבזכותו ויחד איתו פיתחנו את אגף האורו-רדיולוגיה עם דוקטור סימונה קרויטורו, שהייתה רופאה מן השורה אצלנו, ושלחנו אותה לתל השומר ללמוד אורו-רדיולוגיה וגם לחול, והיא הפכה לאורו-רדיולוגית בכירה ומתקדמת שעושה פעולות יוצאות מן הכלל. כך שמעבר לכך, גם המכשור, תודות להנהלה, שתמכה בנו, תמיד כמובן אפשר לשפר ולשכלל ולהוסיף עוד מכשור וכולי, אבל הכנסנו מכשור חדשני, הוזכר פה הפקס, הפקס הראשון במדינה והמתקדם במדינה, נמצא בבני ציון והיה מההתחלה בבני ציון. פיזית, המכון כמעט הכפיל את שטחו, מה שאנחנו היום יושבים ומלמדים סטודנטים ועושים ישיבות עם הרדיולוגים, זה שטח שהיה חנייה, בכלל לא היה ברנטגן.
כל פעולה כזאת של בינוי במכון הרנטגן היא פעולה טראומטית מאין כמותה, כי הארכיטקט אריך מנדלסון בנה את המבנה לפני למעלה מ-90 שנה עם קירות בעובי כזה, וכשאני קיבלתי את המכון לפני 20 שנה, בשביל להגיע לחדר צילומים היו צריכים לעבור דרך חדר אור, וכדי למנוע את זה ולאפשר כניסה של עגלות וכיסאות גלגלים לחדר צילומים, היינו צריכים לפתוח דלת, שזה פרויקט כמעט בלתי אפשרי, וכן הלאה וכן הלאה. כל מחלקה, אני מניח, יש לה את הסיפורים שלה. אצלנו המטמורפוזה הייתה מאוד גדולה. המטמורפוזה הזאת הביאה אותנו להישגים יפים, עם אנשים יוצאים מן הכלל. אנחנו הצלחנו אפילו למשוך רופאים בכירים מבתי חולים אחרים. הקמנו נוירורדיולוגיה על ידי כך שבחרנו את הנוירורדיולוג המוביל בארץ, דוקטור בראון, שהגיע אלינו מבית חולים רמב"ם. מה עוד אגיד? הנאה גדולה, צוות יוצא מן הכלל. אני לא פורש, אני ממשיך חוץ מלצלם ולשחק עם הנכדים, גם להיות המנהל הרפואי של חברת מר, שיש לה היום 16 מכונים ברחבי מדינת ישראל, ובאמת הקומבינציה הזאת של מכון מר ושיתוף הפעולה עם בית החולים הוכיח את עצמו ב-20 השנה האחרונות באופן יוצא מן הכלל, עם השירות היעיל ביותר מכל המרכזים הרפואיים שקיימים, וזה בדוק במדינה, המהיר ביותר, האיכותי ללא ספק, לפי הפידבקים שאנחנו מקבלים, שזה נדיר. ההנהלה עשתה שמיניות באוויר בשביל לעשות פרויקט כזה של גרופ פרקטי שיחובר לבית חולים עירוני ממשלתי. זה הוכיח את עצמו. אני מאוד קיוויתי שזה מודל שכיוון שהוא קיים גם בארצות הברית וגם במדינות אחרות, הוא יאומץ על ידי עוד מרכזים רפואיים במדינת ישראל. הוא לא אומץ, אבל הוא מודל שהיה נכון מאוד לשעתו ועדיין מאוד נכון ומתפקד יוצא מן הכלל. אז אני אמשיך לנהל רפואית את מכון מר ואת מכון מור מר, שהביא בשנת 92 ניידת MRI למדינת ישראל, ששירתה 4 בתי חולים, וכיום למכון מור מר יש בסך הכל 5 ניידות MRI, שמשרתות 15 מרכזים רפואיים במדינת ישראל, מבצעות 5,000 בדיקות MRI בחודש, 1,000 בדיקות MRI בכל סורק, שעובד 24 שעות ביממה, בכל ימות השנה למעט יום כיפור, בכל רחבי המדינה, ואת האבחנות ל5,000 בדיקות האלה נותנים 38 רופאים בכירים שהם מפולחים לפי ההתמחות שלהם. אז אם מישהו עובר MRI של הברך באשקלון, את התשובה באותו ערב נותן לו בבית שלו המומחה ל-MRI מוסקולוסקלטלי מהדסה ירושלים, או מבית חולים בני ציון, או מבית חולים הלל יפה, או מבתי חולים אחרים. 38 מומחים עם פילוח לפי מומחיויות, כך שאני המנהל הרפואי של האופרציה הזאת, כך שהרבה כאב ראש היה, הווה ויהיה לי. זה כאב ראש מאוד בריא, ואני שמח על כך. ושוב פעם, תודה רבה גדולה לכולכם על התענוג הזה שיש לי פה, להיות איתכם, שזה הרבה יותר נחמד מאלטרנטיבה. תודה רבה. מאיר, זה מכל צוות מכון הרנטגן. אנחנו רוצים להעניק לך מתנה ולומר באמת תודה רבה על כל השנים שהיית איתנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תודה. תודה רבה. מה עם ג'וגינות? לא, לא.